אדוני. כן, בבקשה. איך אתה? אני בסדר, איך אתה? הכל טוב. אתה רשום לערוץ? וואלה, כן. אתה רשום? תראה לי הוכחה. אלבר כמובן. בוא, אני אראה לך, תראה. אני בא לפה, הנה. רשום לערוץ. רשום? רשום לערוץ. רשום ביותר. רשום ביותר? כן. אז בגלל שאתה רשום, הבאתי לך טיפה פרס לפנק את הצופים. בוא, תפתח לפני, תראה מה קיבלת פה. בוא נראה לכם מה הוא קיבל. וואלה, מה זה? בוא תראו מה הוא קיבל. תעשו סאב ולייק. תעשו סאב ולייק. אבל איפה הפרס? אין פרס. אח שלי, מה? אתה בא לפה לרמות את הצופים שלך? אין פרס, אחי, בעיה שלך. מה זה בעיה שלי? אני רשום, עוקב, צופה, שם לייק. אחי, זה הפרס. זה הפרס, זהו? אחי, זה הפרס. לפחות פתק. אחי, פתק זה עולה כסף, נייר. נייר? אתה הורס את העצים ככה? לא נורא, שומרים על הסביבה ועל הטבע. יאללה, תודה, ביי.